שלום לכולם. הפעם אני רוצה להשאיר לשאלה שנשאלתי בהמשך להרצאה של עניין יום כיפור. הסברתי בעצם שיום כיפור זה בעצם כפירה באלוהים, כי אתה כופר בכך שאלוהים יכול לתת לך טוב. כי אם היית יודע שאלוהים הוא לא מוגבל והוא יכול לתת לך טוב תמיד, אז למה אתה צם? למה אתה עושה דברים כדי שהוא יעשה לך טוב? אבל הוא תמיד עושה טוב. ובכל מקרה השאלה שנשאלתי, ובצדק, נשאלתי פה שתי שאלות. אז ההבהרה, ההקדמה שהקדימו לשאלה היא שמצד האמת, כל מערכת חוקים היא בעצם סוג של כפירה באלוהים. זאת אומרת, כל זמן שבן אדם לא חווה את האחדות של המציאות, כל זמן שהוא לא מבין שהכל טוב תמיד, הוא בעצם סוג של כופר באלוהים. ובעצם יש פה שתי שאלות שנשאלתי. אז קודם כל זה נכון, לאותו אחד ששאל את השאלה זה נכון. כל מערכת חוקים מצד האמת היא כפירה באלוהים, כי מערכת חוקים פירושו מערכת של סיבה ותוצאה, והסיבה היחידה שקיימת זה רצונו של אלוהים. וכל זמן שיש לה, או מה שיש לפני רצונו של אלוהים, זאת הסיבה האמיתית, כי העולם לא קיים בגלל רצונו של אלוהים, העולם קיים בגלל הסיבה שבגללה שיש לאלוהים רצון, שזה כבר משהו אחר שצריך להעמיק בו. בכל מקרה, אז קודם כל זה נכון, כל מערכת חוקים היא סוג של כפירה, כי אתה בעצם מעביר את הכוח מהמסובב הראשון למערכת החוקים שלו. ובעצם עכשיו היו פה שתי שאלות. שאלה ראשונה, זה למה בעצם יש את הטיפשות הזאת של בני אדם? כאילו, למה בכלל קיים את התפיסת הנפרדות אצל בני האדם? והשאלה השנייה, זה בעצם למה דווקא נפלתי על התורה? למה דווקא אמרתי שהתורה זה השטן? הרי יש הרבה דברים שזה השטן. והתשובה היא כדלקמן. אז ככה, אז השאלה הראשונה הייתה, למה בעצם יש לבני אדם את השכל המצומצם? ופה התשובה מתחלקת לשני חלקים. קודם כל, השלמות זה כאשר יש גם את השכל הקטן וגם את השכל הגדול. זאת אומרת, אלמלא השכל הקטן שלנו, לא הייתה את התנהלות בעולם. זאת אומרת, אם כל בני האדם בעולם היו חושבים שהכל טוב תמיד ואין שום רע, אז אף אחד לא היה עושה שום פעולה אף פעם. לא רק זה, אלא ששורש השאלה זה לא למה בני אדם חושבים בפרספקטיבה של טוב ורע עם הכל אחד, אלא למה אלוהים עצמו בכלל ברא את העולם. כי ברגע שהוא ברא את העולם, זה אומר שהוא רצה. ואם הוא עשה, זה אומר שהוא חושב שזה יותר טוב לברוא את העולם. אז למה בכלל אלוהים עצמו רצה לברוא את העולם? למה הוא עצמו בכלל חשב בפרספקטיבה של טוב ורע? ופה יש כל מיני נושאים עמוקים, אבל צריך לזכור שאם אלוהים לא היה חושב בצורה של טוב ורע, אז ממילא בכלל לא היה עולם. זאת אומרת שאנחנו צריכים לשים לב עוד פעם לעניין שהתפיסת הנפרדות היא זו שנותנת לעולם להיות קיים. כי בלי תפיסת הנפרדות, אם לא היה טוב ורע, אם לא היה אש ואין, אם לא היו נפרדויות בעולם, לא היה העולם קיים. זאת אומרת שכל קיומו של העולם הוא בזכות זה שיש נפרדות. בזכות זה שיש נפרדות, זאת אומרת, התשובה לשאלה למה בעצם קיימת תפיסת הנפרדות אצל בני האדם היא לצורך קיום העולם. זה תשובה אחת. עכשיו, התשובה השנייה היא שכאשר הנפרדות מחוברת לאחדות, אז היא יותר טובה מאשר האחדות. זאת אומרת, אם האדם מבין שהנפרדות היא ביטוי של האחדות, והוא מבין את זה בצורה מוחלטת, אז גם החוויה שלו את הנפרדות היא לא בצורה רעה, אלא בצורה טובה. זאת אומרת, לא רק שזה לא רע נפרדות, אלא נפרדות זה אפילו יותר טוב מאשר אחדות. וזה תלוי באדם עצמו. כי אם האדם עצמו מבין שהנפרדות היא ביטוי של האחדות, הוא מבין את זה בשלמות שאין שלמות אחרת, אז ככה גם חווה את המציאות, ואז החיים שלו טובים באמת. כי השאלה הייתה למה יש נפרדות, הרי נפרדות זה רע. והתשובה היא שהנפרדות והכפירות והאפיקורסות הן טובות מאוד, הן יפות מאוד, ולכן הרע נקרא טוב מאוד, כי יותר טוב מטוב. אז לפעמים הוא טוב מאוד, דיינו רע, כי יותר טוב זה כבר רע, ולפעמים הוא טוב מאוד, הוא לא סתם טוב, אפילו טוב מאוד. ואף על פי כל מה שאמרתי, זה לא באמת עונה לשאלה למה יש פה נפרדות. זה לא באמת עונה לשאלה, כי עדיין צריך במהות להבין איך בכלל התהוותה הנפרדות, מה בכלל יצר את הנפרדות. ולזה לא ניכנס עכשיו, אלא רק הסברנו את שורש השאלה. השורש של השאלה למה בני אדם חושבים בצורה נפרדת, היא התשובה לשאלה הזאת כרוכה בתשובה לשאלה למה בכלל אלוהים רצה משהו.
או בעצם במילים אחרות, איך נוצר השינוי הרצון, איך נוצר ההשתנות הראשונה, איך נוצר הרצון הראשון, איך נוצר החשיבה של אלוהים שיש טוב ורע, או איך בכלל נוצר משהו שהוא שונה מאלוהים. זאת בעצם, והשאלה הזאת משתלשלת לשאלה למה בעצם יש נפרדות בעולם, אבל התשובה צריכה להיות בשורשה, ובן אדם פשוט צריך לחקור מה זה אלוהים, כי בלי להבין מה זה אלוהים, איך תבין איך נוצר הרצון שלה? אז קודם כל תצטרך להבין מה זה אלוהים, ואחרי שתבין מה זה אלוהים, תנסה להבין מי ברא אותו, ואם תבין את הכל אלוהים, במילה תבין גם איך נוצר הרצון שלו, ואז גם במילה תבין למה בכלל יש נפרדות בעולם. וזה בן אדם צריך להבין, וזה נושא עמוק בפני עצמו. השאלה השנייה בעצם הייתה, למה דווקא התורה? הרי כל העולם שלנו זה בעצם השטן. כי כל תפיסת נפרדות היא בעצם ביטוי של השטן. אז למה דווקא אני אומר שהתורה זה השטן? אז קודם כל, מי אמר בכלל ששטן זה רע? הרי שטן זה טוב, הרי גם שטן זה חלק מהאלוהים, אז מה בכלל רע בשטן? שזה בעצם מתחבר למה שאמרתי לפני רגע, שאם מבינים שהנפרדות היא ביטוי של האחדות, אז גם הנפרדות היא טובה, גם השטן זה טוב. זאת אומרת, לא צריך כל כך ללחץ מהשטן, גם השטן הוא טוב. זה דבר ראשון. דבר שני, אני אחדד, הסיבה שהתורה היא מהשטן, שמי שנתן אותה זה היה השטן, לא אלוהים האמיתי, דיינו, אלוהים היהודי שהוא השטן הוא נתן את התורה, ולא אלוהים האמיתי שהוא זה שברא את אלוהים היהודי. הסיבה שהתורה היא השטן, והיא נתינה מהשטן, כי הקדוש ברוך הוא והתורה בישראל אחד הם, ושלושתם השטן, כי הקדוש ברוך הוא נפרד מהעולם ולכן הוא השטן, התורה היא נפרדת ממה שהוא לא תורה ולכן היא השטן, וגם עם ישראל נפרד מהגויים ולכן גם עם ישראל הוא השטן. והסיבה שהתורה היא השטן היא בגלל שבאמת כל העולם הוא שטן. זאת אומרת, אני, כשאני אומר שהתורה מהשטן, אני לא יכול לטעות למה, משום שכל העולם זה בכלל ביטוי של השטן, כי כל תפיסת נפרדות היא בעצם סוג של שטן. והשאלה נשאלת זה בעצם, אוקיי, אז למה דווקא התורה? והתשובה היא שהתורה יש בה את ההתגלות של השטן בצורה מאוד חזקה, כי התורה מדברת בשם אלוהים, התורה מדברת בשם האמת. זאת אומרת, זה שיש בעולם הרבה דברים שאומרים לך שיש טוב ורע, שיש דברים נפרדים, בסדר. אבל התורה היא שיא הרע, היא שיא השקר. למה? כי בשם אלוהים, בשם האמת, אומרת לך את השקר. מילא זה שיש שקרים בעולם בסדר גמור, אבל התורה בשם אלוהים אומרת לך שאלוהים רע. התורה בשם אלוהים אומרת לך שאלוהים הוא מוגבל ביכולת שלו לעשות טוב. תזכרו את זה טוב טוב. מישהו שהוא גם טוב והוא גם בלתי מוגבל, הוא עושה רק טוב. כל הסיפור הזה של לחם בושה, נעמה דקיסופה, אלוהים רוצה שתתאמץ כדי לתת לך שכר, וכל השטויות האלה, זה רק אתאיסטים אומרים כזה דבר. כי בן אדם שיודע שהכל אחד, ושאלוהים היכולת שלו בלתי מוגבלת והוא טוב, אז הוא ממילא עושה תמיד טוב. מה שאנחנו להגיד שהוא יעשה לך טוב רק אם? מה שאנחנו להגיד בכלל שאלוהים רוצה ממך משהו, אבל בכלל אין לך בחירה? בכל מקרה, העניין הוא שלכן התורה, אני מדבר עליה בצורה הזאת, כי היא שורש הרע. כי כל זמן שבן אדם חושב שיש טוב ורע, אז אתה בא ומסביר לו, תקשיב, תדע לך, יש אלוהים, ואצלו הכל טוב והכל אחד, ובזה נגמר הטיעון. אבל ברגע שיש לו את התורה, שהתורה היא בעצם מתחזה לאמת. למה היא מתחזה לאמת? כי האמת היא שיש אלוהים אמיתי, שהוא עושה את הכל תמיד. ושהוא אחראי גם על מה שאתה רוצה ועושה, והוא אחראי גם על זה שאני מדבר עכשיו. והוא, מבחינתו, אין לך בחירה, וכל מה שקורה זה רק אחד, ולא שייך להגיד טוב ורע. אבל כנגדו, הרי זה כנגד זה עשה אלוהים, וכנגדו יש לך גם כן את האלוהים של היהודים שנתן את התורה, שהוא לא עושה את הכל, הוא נתן לך בחירה חופשית, הוא לא עושה רק טוב, הוא עושה גם רע, הוא לא עושה רק טוב, הוא לא יכול לעשות רק טוב, הוא יעשה לך טוב רק אם, וכו' וכו' וכו'. בעצם היהדות היא בעצם, והתורה וכל התפיסה הדתית היא בעצם הקונטרסט של האמת. היא כאילו השטן בכבודו בעצמו, כי היא בשם האמת משקרת. זה הסיבה שבגללה צריך להיזהר מאוד מאוד מהשקר של הדת, כי הדת בשם האמת משקרת. ובסיכומו של דבר, מה הפועל היוצא מכל אלה? שבן אדם צריך לחפש את האמת, להגיע לאחדות של המציאות, דהיינו להבין מה זה בעצם אלוהים,
ואז בעצם הכל יתבהר לו לגמרי, כי מי שיבין מה זה אלוהים באמת, כי משה היה פחדן, אלוהים אמר לו, תקשיב, לא תוכל לראות אותי, כי לא יראה ידיו בחיים. עכשיו, משה לא היה לו ביצים, מה שנקרא, למה? כי אם היה לו אומץ, אבא אמר לו, סליחה, לא יראה ידיו בחיים, אני רוצה לראות אותך בכל זאת. היה מתווכח איתו, היה מתווכח, אבל משה היה טוב, לא יראה ידיו בחיים, אי אפשר. כי זו אותה תפיסה מעוותת, כי בגלל שהם חושבים שאלוהים מוגבל, והוא לא מספיק טוב, לכן, כי אם משה היה חושב שאלוהים הוא כל יכול, אז הוא לא היה מקבל את התשובה של אלוהים, לא יראה לי אדם בחיים. סליחה, אתה כל יכול, אני רוצה לראות אותך ולהישאר בחיים. אבל משה היה אתאיסט, הוא לא באמת ידע שאלוהים הוא כל יכול. הוא חשב, נכון יש אלוהים, אבל הוא לא כל יכול. ולכן הוא בעצם אמר, טוב, אם אי אפשר, אי אפשר. ובגלל התפיסה המובטת הזאת שלו, בגלל זה בעצם הוא המציא שאם תעשו ככה יהיה לכם טוב, אם תעשו ככה יהיה לכם רע, ואז השיטה, ואז זה כבר לא עבד לו בימינו אלה, ואז הרבנים המציאו את הגנדן והגיהנום וכו' וכו' וכו'. ובשורה התחתונה, האדם צריך לא לפחד, לחפש את האמת באמת, וכאשר האדם מחפש את האמת ורואה את האלוהים האמיתי, אז במילה הוא גם מקבל תשובה. מבין בוודאות מוחלטת שהתורה זה השטן, כי הוא יודע בוודאות מוחלטת שהתורה זה רק ביטוי של אלוהים וזה לא אלוהים עצמו. דיינו זה רק צמצום, זה רק צמצום כמו כאן של הצמצומים של הטוב והרע. ודבר נוסף, כאשר האדם מבין את מהות הבורא, אז בעצם הוא גם מבין איך בכלל נוצר הרצון של הבורא, ואז במילה הוא מבין איך נוצרה נפרדות, אז במילה הוא גם מבין למה יש נפרדות. ושיהיה לכולם יום אמיתי וטוב באמת. תודה.